כשאתה מפרסם בפייסבוק או אינסטגרם, זה כמו קניון. אתה חשוף לכולם. רוב מי שפונה אליך מהקמפיינים, סביר להניח שהוא לא יהיה לקוח שלך. למשל, אם אתה מקבל זיכיון של סניף של קסטרו בקניון. קסטרו, סביר להניח שיגידו לך שני דברים. אחד, אתה הולך לעשות הרבה כסף ולהצליח. שתיים, רוב האנשים שיכנסו לחנות, נקרא להם לידים, הם לא יהיו לקוחות שלך. הם ייכנסו, הם ימדדו, הם יעשו בלגן, הם סתם ייכנסו, אבל אין מה לעשות, הם צריכים שייכנסו 1,000 כדי ש100 יהיו לקוחות. בסופו של דבר, כשאתה מפרסם בפייסבוק או אינסטגרם, זה כמו קניון. אתה חשוף לכולם. ואם אתה יודע להשתמש במערכת הזאת של פייסבוק ואינסטגרם, ואתה יודע להסתכל על הלידים הקרים, שבסדר, אני צריך אותם, כדי ש10% או 20% באמת יהפכו להיות לקוחות שלי, אז בעצם המבט שלך הופך ולהסתכל על הלידים החמים, מה שנקרא, על 10-20% שהם יהיו הלקוחות שלך.